שלום אריה, אנחנו שוב בפודקאסט שלנו, והיום אנחנו עולים לאזור סוריה, התפתחויות חדשות במדינה, התקרבות בין סין לסוריה, בנושא שיקום המדינה, ומתוך זה שיקום של מערכים צבאיים, תקשורתיים, טכנולוגיים בתוך סוריה, דבר שעשוי לתרום לצבא הסורי, לשלטון הסורי, וכמובן יתרום גם לצינים ולאינטרסים שלהם באזור. כן, לפני uh, כשבוע נחתם בדמשק הסכם בין uh, ממשלת סוריה והמשטר uh, בסין. הסינים יספקו, לפי ההודעה הרשמית, מערכות תקשורת לסוריה. לא נאמר איזה מערכות תקשורת, אבל בישראל חושבים שמדובר בין היתר גם במערכות תקשורת צבאיות. הסינים מאתרים נקודות uh, חולשה בעולם. מדינות שנקלעות לקשיים גם מבחינה כלכלית גם מבחינה ביטחונית ומתחילה להשקיע בהן. לסינים יש אורך נשימה וסבלנות הם משקיעים לטווח ארוך. החשש בישראל הוא שהסינים ינסו באמצעות הסיוע הכלכלי שלהם לסוריה להשיג שתי מטרות: אחת לזכות בעבודות ענק לשיקום המדינה ההרוסה הזאת כתוצאה מ... מלחמת האזרחים רמת השנים וגם להשיג דריסת רגל בסוריה לחופי הים התיכון. לסין יש פה בעיה כי מי שכרגע מעורב בסוריה זה רוסיה כמובן עם נוכחות צבאית, איראן באמצעות כל מיני ארגוני טרור אבל הסינים עושים את זה בחוכמה רבה הם לא שולחים משלחות צבאיות הם יתחילו להשקיע. השאלה היא וזאת השאלה שנשאלת בישראל אם בסוריה יהיו פרויקטים גדולים סינים והסינים לצורך עבודות כאלה לפעמים שולחים אלפי עובדים כדי לגמור את הפרויקט מהר כזכור הם גמרו את פרויקט מנהרות הכרמל נדמה לי שנה לפני הזמן וקיבלו בונוס הם יעשו את זה גם בסוריה השאלה היא אם ישראל שתמשיך כנראה לתקוף מטרות איראניות בסוריה תתחיל עכשיו להתחשב גם בנוכחות הסינית כמו שהיא מתחשבת בנוכחות הרוסית לצורך פתרון הבעיה עם רוסיה יש קו אדום בין הקירייה בתל אביב לבסיס חיל האוויר חממים בסוריה שבו יושבים הרוסים. השאלה בישראל היא האם נצטרך לתאם גם עם הסינים. אף אחד לא רוצה להיכנס לעימות או לפגוע בסינים חס וחלילה, אבל יהיה פה גורם שיהפוך מהר מאוד לדעת מקורות בישראל לגורם רב משקל גם מבחינת הכמות גם מבחינות הנוכחות בסוריה. וכמובן יש את השאלות ארוכות הטווח יותר, האם הסינים רוצים גם גישה לים התיכון? האם הם רוצים שהצי שלהם יקבל הזדמנות לעגון בנמל בלטקיה? יש פה הרבה שאלות שכרגע אין עליהן תשובות מלאות. צריך לקחת בחשבון לגבי המעורבות הסינית בסוריה, שהיא נכנסת לתוך איזשהו חלל שנוצר עקב העניין ההולך ופוחת של רוסיה. בסוריה, מכיוון שיש להם מספיק צרות באוקראינה, לתוך החלל הזה יכולות להיכנס מדינות אחרות או גורמים אחרים כמו דאעש או קבוצות אחרות וכמובן איראן, כך שאם אנחנו לוקחים בחשבון שאת החלל שנוצר ממלאים סינים, עדיף זה מאשר שימלאו אותו איראנים. לגבי הציוד וה... מוצרים שהם מספקים, מערכות תקשורת כמובן, הסינים מובילים עולמיים בתחום הזה, אנחנו זוכרים את המאבק בין ארצות הברית, אנגליה וסין על מערכות דור חמישי והחרם על החברות הסיניות שניצבו בחזית כדי להתקין מערכות דור חמישי באירופה ובארצות הברית, מבחינת ישראל זו די עובדה מוגמרת. הסיכון בפגיעה בסינים הוא כמובן קיים, וזה תלוי בחופש הפעולה שלנו בסוריה. האם הסינים ימכרו נשק לסוריה? על זה עדיין לא מדובר. יש לסינים קשת רחבה מאוד של אמצעים, שרובם פחות מוכרים למערב. לזה נצטרך... עדיין להמתין ולראות לאן זה הולך. בכל אופן, הצעד הראשון הסיני שנעשה בסוריה הוא מאוד מעניין. בסופו של דבר הם משיגים את מבוקשם. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי גישה של כוחות זרים לאזורנו, ונדווח בפודקאסטים הבאים על התפתחויות. להתראות אריה.